ממשיכים ללכות ביקור חולים, רבותיי. עיקר מצוות ביקור חולים זה לכבד, הכוונה לטטות את הבית, לסדר, לרבץ לפניו, להשתדש לעשות את כל צרכיו. זה עיקר עניין בביקור חולים, לראות אם הוא זקוק למשהו, לסדר לו, לנקות לו. אולי הוא צריך למאכל, אולי הוא צריך למשקה, דברים כאלה. כמו שהיה בגמרא, מעשה בתלמיד חכם אחד מתלמידי רבי עקיבא, שהוא חלה ולא נכנסו חכמים לבקרו, שכחו מאוד לימוד תורה. נכנס רבי עקיבא לבקרו בשביל שכיבד וריבץ לפניו, כבר נטיטה את הבית, פתח את החלונות, פתח. אמר לו רבי, החיית אותי, תודה רבה לך. יצא רבי עקיבא ודרש, כל מי שאין מבקר חולים כאילו שופך דמים, כאילו רצח אותו. לכן צריך לדעת, אבל צריך לדעת לעשות בשכל. אף על פי שכל המוסיף במצעת כיבוד ביקור חולים, הרי זה משובח, יש להיזהר שלא יהיה המבקר למסע על החולה. לפעמים קשה עליו הדיבור, כן, אדם קשה לו הדיבור, שחולה, מפני כבוד המבקר הוא חייב לדבר. יש גם אדם שהוא חולה מים, צריך לצרכיו. הוא מתבייש להגיד, אני צריך לשירותים. כן? לכן צריך לדעת להיות חכם. כן? לא סתם הוא חכמנו, אין מבקרים לא חולה מים, ולא חולה עין, כן? ולא חולה ראש, וכל החולים שהדיבור קשה להם. במיוחד חולה מים שהוא מתבייש שהוא צריך לצרכיו. לכן נכנסים לבית החיצון, שואלים, אפשר לתתות פה, אפשר הכל. ואם הוא אומר, כן, אני רוצה גם שתבוא, תהיה לי לחברה, אז זה טוב. אבל צריך להיזהר, כל אחד, איך ש... להיות חכם, להיות חכם, גם כשמבקרים חולים צריך להיות חכם. יש להיזהר שלא להודיע לחולה בשורות רעות, כגון שחולה שמת לא מת. לא מודיעים לו, שלא תתערב דעתו עליו השם ישמו. משתיקים את המנחמים מפניו, שפיקוח נפש קודם להכל. תזכרו את זה, שכאלו שמשמור, אדם שהוא חולה מחלה, שוכב באיזה מקום, בא הרופא אומר לו, זהו נגמר, הרג אותו, צריך להיזהר מאוד, צריך לדעת שלא מודיעים לו בשורות רעות, פיקוח נפש קודם לכל, ואין משגיחים על הקדיש שעליו לומר, לא צריך, שלא יגיד קדיש, מסכן חולה, מה יעשה, כן? הכל מבקר צריך לנהוג בחוכמה, חוכמה רבה, ולא לדבר ליד החולה, על עניינים שיכולים לגרום לו צער או רוגז. טוב, חזק וברוך הבא.